ילדים גדולים וקטנים וכל הגילאים אתכם, שוב יגאל סמטו. אז היום יש לי להראות לכם מוצר פצצה ומגניב. יש לנו פה קורקינט, קורקינט פעלולים ממש ממש מגניב, מקצועי, של חברת ליאו פרו. אז קודם כל תודה לחברת ליאו פרו על כך ששלחו לנו את הקורקינט המטורף הזה כדי שנוכל לזכור אותו עבורכם. עכשיו, על מה מדובר פה? מדובר פה על הקורקינט ברמה הכי גבוהה שלהם שיש בחנויות צעצועים. הדגם נקרא S8 וזה קורקינט פעלולים שהוא כבר נועד לחבר'ה שכבר קצת יותר יודעים מה הם עושים, כי אנחנו מדברים פה על מוצר מאוד מקצועי. אוקיי, אני רוצה להוציא מהאריזה, ואז אנחנו תכף נדבר גם על קצת על הפרטים הטכניים של הדבר הזה, אני אנסה להסביר לכם בדיוק מה כל הנתונים אומרים. אני חייב להגיד שהקופסה גם מדהימה, אני חייב להגיד שזה נראה יוקרתי בהחלט, עם כל הזהב וזה, מגיע בצורת משולש כזה. אוקיי? עכשיו, לחברה יש הרבה קורקינטים, S8 זה הקורקינט היותר יקרתי, יש S7, S6, כולם מעולים, אבל אם אתם מחפשים את הטופ שבטופ, זה הקורקינט. אוקיי? ככה זה מגיע, תראו הכל ארוז, זה הכידון, תראו איזה רוחב. אוקיי? והקורקינט עצמו, חברים, וואו. לא רק שהם מעולים, ויש לנו ניסיון עם הסקייטבורד שלהם, אם אתם זוכרים, שעשינו את הלונגבורד, אז כל קורקינטים שלהם זה גם רמה מאוד מאוד גבוהה, והקייטבורד ההוא עדיין בשימוש מטורף אצלנו, וזה משהו ממש ממש טוב. חברים, אז בואו רגע נוציא את החלק התחתון. תסתכלו איזה יפה הדבר הזה, מעבר לזה שזה גם חזק ביותר. אוקיי? גם את הכידון, הכל ארוז ושמור. וואו, זה נראה טוב אנשים. צריכים לראות את הגריפים המטורפים והרחבים של הדבר הזה. אוקיי, בואו נתקן שולחן. אנחנו מקבלים גם כלים, אוקיי? מקבלים מפתח אלם. עכשיו, הקורקינט הזה קיים בכמה צבעים. זה צבע כרום, מראה לחלוטין, מאוד מאוד יפה הצבע הזה. יש גם צבע זהב. יש צבע שיש כאלה שקוראים לו צבע לייזר, צבע מין שמן כזה, כמו שאתם יכולים לראות. את החלק הזה של הגלגל, אוקיי? אז זה הצבע, אוקיי? יש גם כזה צבע, ובשאר הדגמים, ויש גם שחור, וגם ב-S7 וגם ב-S6 יש כל מיני צבעים. עכשיו, יש הרכבה די פשוטה על הדבר הזה, כולו לוקחים את הכידון, אוקיי? מכניסים עד הסוף, אוקיי, מוצאים את האמצע, ופשוט סוגרים. רק צריך להקפיד שזה יהיה מיושר עם הגלגל. אני רואה שהם שמו לברגים פה לוקטייט, זה אומר שזה לא הולך להיפתח לנו תוך כדי נסיעה, שזה מעולה. אגב, גם מאוד קל למצוא את האמצע, שזה יהיה מיושר לגלגל, שזה טוב. אוקיי, הוא מורכב, וואו, תקלטו את הדבר המטורף הזה. טוב, בואו נעבור טיפונת על הנתונים הטכניים, כי זה נורא נורא מעניין. אוקיי, אז כמו שאמרנו, זה הדגם ליאו פרו S8. משטח דריכה 128 מילימטר אנשים, אוקיי? מה שאומר שהוא מספיק רחב, אוקיי? זה חשוב. ומה שאני אוהב זה גם את העומק שלו, נקרא לזה ככה, שהדבר הזה לא דק פה, אוקיי? מקצת מניסיון, בעיקר עם הבן שלי, שעושים כל מיני טריקים, לפעמים הדבר הזה יכול לפגוע לכם ברגל, ואם זה לא רחב כזה, אז המכה מאוד מאוד כואבת. ככה זה פחות. עכשיו, תשימו לב שכל הדבר הזה מלא חיתוכים. אוקיי? בפנים. זה גם מאוד יפה וגם יש איזו סיבה. אוקיי? זה מוריד מהמשקל, אוקיי? של הקורקינט שלכם. אתם לא רוצים אותו כבד מדי. אתם רוצים שיהיה חזק, אבל שאפשר יהיה לרכב עליו בקלות, אוקיי? ולהרים אותו עם קפיצות ומה שלא תרצו. כל החיתוכים האלה שאתם רואים פה זה CNC, זה מחשב שחותך את זה בצורה מאוד מאוד יפה מבפנים, שזה מגניב. הגלגלים זה גלגלים, קודם כל אלומיניום 60-61, זה אומר שזה אלומיניום איכותי, קל משקל ומאוד מאוד חזק, והם בגודל מ-20 מילימטר, זה לא הגלגלים הקטנים האלה, וזה כמובן לא הגדלים האלה שיש לכביש, זה בדיוק מה שצריך לדעתי בשביל לעשות עם זה כל מיני טריקים. רמת חוזק 88, אוקיי, רמת חוזק פחות מזה זה רך מדי, יותר מזה זה קשה מדי כמו אבן, וזה בדיוק, זאת אומרת זה קשיח, אוקיי, אבל עדיין יבלום לכם
זעזועים חברים. עכשיו, הכידון. קודם כל, עשו קרומולי, שזה מתכת מאוד מאוד חזקה, לא מחלידה, זה יפה, וגם יש עליה פינישים כאלה מטורפים. רוחב, שימו לב עד כמה הדבר הזה רחב, 58 סנטימטר, מה שנותן לכם את התפיסה שאתם צריכים, אוקיי? שזה חשוב, והגובה 670 מילימטר, שזה 67 סנטימטר, שזה די גבוה. אוקיי, עכשיו עוד משהו מעניין, שהמזלג הוא מאלומיניום מוחלט, אוקיי, שזה החלק הזה, גם מאוד מאוד חזק וחשוב לנו שזה יהיה חזק, כי זה דברים שסופגים הרבה מאוד מכות, אפשר להגיד ככה, גריפים, אוקיי, 16.5 סנטימטר TPR, שזה גומי איכותי ונעים למגע, אוקיי, הוא גם, שימו לב עד כמה הם רחבים, אוקיי, רוב הקורקינט שאני מכיר זה ככה, הידיעות פה זה הרבה יותר, יהיה לכם יותר שטח תפיסה, וגם זה פחות יזיע, וזה גם מאוד מאוד נוח, שזה מטורף, אוקיי, הברקס גם, משהו מאוד מאוד מגניב, הוא שילוב, אוקיי, הברקס הזה עשו מברזל עם פייברגלאס, מה שאומר, זאת אומרת, בפנים מתכת מצופה פייברגלאס, זה גם יבלום כמו שצריך, אבל גם יתחמם פחות. כשאתם מייטים מהר, נותנים פה דריכה, כל העסק הזה מתחמם בגלל החיכוך, והרבה פעמים זה גם הורס לכם קצת את הנעליים. עכשיו, כל הרעיון של הפיברגלאס מלמעלה, שזה מונע את הוא מבודד חום, אז זה לא מגיע לטמפרטורות המטורפות האלה, גם שובר על הברקס, גם על הגלגל, וגם על הנעליים שלכם. קלאמפ, גם יש פה אלומיניום 60-61, הוא שוקל 3.8 קילוגרם, שזה יחסית קל לחבילה המטורפת שאתם מקבלים פה, הוא בנוי ממש חזק, וזה מה שאני אוהב גם בקורקינט הזה, יהיה קשה להרוס אותו, והקטע הכי מגניב שגם אני, בן אדם די גדול, אוקיי, יכול לרכב על הדבר הזה, ואפילו בדקתי את זה בתערוכה, ועכשיו יש לנו את ההזדמנות לצאת אותו החוצה. אז מה שנשארנו חברים זה למצוא יום יפה בחוץ, יש הרבה גשם בתקופה האחרונה, לנסוע לפארק פעלולים ולעשות כל מיני שטויות עם הדבר הזה, מודה לא מקצוען בדברים האלה, אבל יהיה שווה לראות איך הדבר הזה יחזיק בן אדם כמוני. אז חבר'ה, יאללה, תוך שנייה הדבר הזה מתחלף, ואנחנו הולכים ליהנות בגדול. יאללה! אז חברים, יצאנו לפארק רעננה, יש פה סקייט פארק מדהים, בשביל לבדוק את הקורקינט שלנו, גייסנו את עזרתו של דוד, אנחנו אמנם יודעים לרכב על קורקינט, אבל לעשות טריקים זה כבר סיפור אחר, ודוד זה מומחה, אז אנחנו הולכים תכף לראות ולצלם כל מיני דברים מקדימים שהוא יודע לעשות, ויאללה, בואו נעשה קצת חיים.
טוב חברים, ראיתם את דוד ואיתי עושים שטויות עם הדבר המקדים הזה, אז רציתי לשאול מישהו שהוא מקצוען, מה אתה אומר? אני אומר שזה סקוט טוב, קל, אבל לי הוא טיפה גבוה. אוקיי, ומבחינת מכנית יש משהו שהיית משנה בו? לא. טוב, מה שזה אומר שבעצם אתם קונים מוצר מוגבר, מוגמר לגמרי, אתם רק צריכים לוודא שהגובה מתאים לכם, זה כל הסיפור. איתייקה, מה אתה אומר? פרפקט. אז חברים, את הסקוטרים המקדיבים של לאו פרו כבר היום אפשר לקנות בחנויות צעצועים ברחבי הארץ, יש כל מיני רמות, זה הרמה הכי גבוהה, יש גם רמות למתחילים יותר, ומה שמקדיב בדבר הזה שהכל פה כבר משודרג, זה מגיע עם, חלקים מאוד מאוד איכותיים, אוקיי? עם כידון, עם גריפים, עם מיסבים והכל הכל ברמה גבוהה, מה שאומר שאתם לא תצטרכו לשדרג, וזה החלק הכי חשוב מבחינתי. אם אהבתם את הסקירה שלנו, שימו לייק ענק אם אתם רוצים. אגב, אני שם לכם לינק לאינסטגרם של דוד, שתוכלו לראות עוד איזה טריקים הוא יודע לעשות. כאן אתכם איגל מיגל סמט טויז. ואיתי המלך. ו... ודוד. תודה שאתם איתנו וניפגש בסיקור הבא. ביי.